להוריד את זה בעריכה. מה הולך אנשים? יצאתי מחוץ למועדון ב-4 בלילה לשאול אנשים על מערכות יחסים. בואו נראה מה הם יגידו. האם אי פעם בגדת? חס וחלילה. מה זה, לאן זה הולך? על החיים, בחיים לא. בחיים לא. אני שחק זה אליי. זה הרוג את הגדול. האם אתה במערכת יחסים? כרגע לא, אבל מתחיל להיות... יפה, מקוסית. אז בנית, אבל יודעת לאהוב. תרוד. שלום, אנחנו עם... אפי אנטנה. יופי, לא חשוב. תמיד בחורה תשוב. תלירן, חולצה אפורה? אנחנו עם... ירין. ו... מאיה. אחד שישי לפני יומיים, ארוחת חג. טוב! ביי, ביי, בוא ניסים. יאללה, תמין שיקה בפה. הומופוב, אה? יש לך את זה, צלמי אותנו. למה אין לך חברה? רווק שנה ואין כעת אהבה. בחורה שתפתח לי את הלב, אולי אני אתאהב. תני לנו עכשיו סטילס, תני לנו אחת סטילס ושימי אותנו בידיעות אחרונות. היית פעם בזוגיות? כן. איך היה? חרה. רפת לה את הראש או משהו אחרי? לא. רדפת אחרי? לא, דרסתי את חבר שלה. דרסת את חבר כן. שלה? כן, עם טרקטור. יפה, אחי. תודה רבה לך. בכיף. ולמה נפרדתם? כי לא הייתי... בגד בך? לא, חס וחלילה, לא בגדים. והייתה פעם חברה? לא רצינית. היא אהבה את הגוף ולא את הלב, כי ככה לא המשכתי להתאהב. שיר! אדיר. מאי. שיר? אדיר. מאי. שם יפה אגב, גם לאחותי קוראים ככה. צילמתי, יאללה, צילמתי. תגיד, שוב שאת באה להסתלבט עליי שאני אביא, את באה להסתלבט עליי. ולמה זה נגמר? הייתי בנפה, נסעתי. טוב! טוב! סתם, לא, איך, סגוע נפש. לא, בנפה היה לה לפחות איזה 10-12. שקט, אל תברי! היית יוצאת עם מישהו שיותר נמוך ממך? כן. לא, לא יודעת, נו, בסדר, שיר כבר, נו, אתה מלחיץ. מערכת יחסים? בטח, עם מאי. למרות שהוא גמד, למדתי לקבל אותו. לך היה חבר? יש לי חבר. יש לך, הופה. מה הדבר הכי נורא שקרה במערכת יחסים? היה אחד ששבוע אחרי זה, כאילו, היינו 9.5 חודשים, ואז שבוע אחרי זה הוא הלך עם מישהי אחרת. זה בגד בך. לא, הוא לא בגד בי, זה היה שבוע אחרי זה. זה יועד בעריכה. זה שלום. וואו. זה שלום. תסיימים, חפשת מונית. ליאור, האם את במערכת יחסים? עם הכלב שלי, זה עכשיו. ושירי, את במערכת יחסים? לא. איך נפרדת ממנה? בהודעה. כן, במייל, עד שלה... פוק דה פוליס. אני תפקיד מסווג בחיל המודיעין. וואי, מבטח מתקנים שבוע שבוע. כמה זמן הייתם? הייתם בטח חודש כזה? פחות. כזה, כן. יומיים. מי זה אקס? זה אקס? מאיה. אדר. עוד כמה? 20. ליוטיוב, וואלה, בלי תמונה ליוטיוב, נעמה, מה? איך הכרתם? בקלרה. יכולה להוריד את זה בעריכה. בבס חלול, ו... האם הייתן יוצאות עם מישהו שיש לו אופי ממש טוב, אבל הוא נמוך ממכם? כן, אין לי בעיה. כן, גם אם הוא נמוך ממך? כן, זה לא מפדח אותך ללכת ברחוב? אני אלך לא עם עקבים, אבל בסדר, אני גם נמוכה קצת, אני 1.64 מטר, זה לא... וואלה, נראית כבר, תעמדי רגע? גם עם עקבים היא... לפני יומיים היה לי 20, בוא תראה את התעודה, רוצה לראות. תראי, תראי את הזיוף, בואי שובל, תראי את הזיוף.